הגלריה החקלאית של קנת מציגה, תחרות שנתית של צילומי חקלאים וטבע בחקלאות הישראלית. מאחורי החקלאות הישראלית נמצאים החקלאים בגידולי השדה, במטעים ובבעלי החיים. אלו הפנים מאחורי החקלאות הישראלית. קנת איתכם מול איתני הטבע. בואו לקחת חלק בתחרות הצילום ה-15 של קנת. שלחו לנו את התמונות שלכם בנושא חקלאים, חקלאות וטבע ישראלי, ותוכלו לזכות בפרסים. מקום ראשון, אייפון 13 פרו. מקום שני, מחשב נייד Acer. מקום שלישי, מצלמת GoPro Hero 9 Black ואביזרים. יחד, כי לטבע חוקי משלו. קנת, קרן לביטוח נזקי טבע בחקלאות. לפרטים והרשמה לתחרות, לחצו כאן.